חברים, אני סווטה מסווטה דיין סופ. מה שלומכם? שלומי מצוין. בסרטון של היום אדגים לכם טכניקות של מזיגת הסבונים. הטכניקה שנקראת באופן כללי סווירלס. סווירלים זה סיבובים, זה משהו שמסתובב סביב עצמו. יש הרבה טכניקות של מזיגה, אני סיפרתי יותר מ-15. בסרטון הזה אדגים לכם טכניקות סווירל אחרות. טכניקות נפלאות, אבל טיפה יותר מסובכות מהסרטון הקודם. לינק לסרטון הקודם, לסרטון מספר 1, יש לכם מתחת לסרטון הזה בתא המידע, או למעלה רץ לכם עכשיו לינק I, שבלחיצה אחת אתם יכולים ישירות לעבור לסרטון הקודם. אתם זוכרים שמתחת לסרטון יש לכם רשימה של תזמון של הסרט עצמו, אתם יכולים לעבור ישירות לטכניקה שמעניינת אתכם, תהנו ובואו נתחיל. אני מזכירה שההכנה של סבונים היא זהה. אני מכינה סבון בסיס וצובעת אותה לשלושה צבעים. טכניקה ראשונה נקראת צ'ופסטיק סווירל. מוזגים 80% מהסבון הלבן ולתוכו מתחילים למזוג מקרבה גדולה, זאת אומרת ממש מקרוב, את הסבון הצבעוני. משלבים צבע אחד, צבע אחר, חוזרים על הצבע הלבן וחוזרים ככה שוב ושוב ומוזגים שוב פעם מקרוב. אנחנו לא רוצים שהסבון הצבעוני ייכנס לתוך הסבון הלבן עמוק. לוקחים צ'ופסטיק, במקרה אצלי זה שיפוד עץ, ועושים סיבובים לא עמוקים עם השיפוד, לא עד תחתית הסבון. בחיתוך אפשר לראות שנוצרות מין שרשראות כאלה צבעוניות, של טיפות צבעוניות על פני סבון לבן. אני חושבת שזה מאוד יפה, ואני אוהבת את הטכניקה הזאת מאוד, אפשר לשחק עם הצבעים בלי סוף. טכניקה הבאה שאני הולכת להדגים נקראת Secret Feather Flower Hunger Swirl, שזה נקרא בעברית בערך הנוצה או הפרח הסודי. קצת מסובך הייתי אומרת, כן, שופכים בערך 25% מלבן, ואליו, לאותו מקום לאמצע, מתחילים למזוג, אני שלפתי פה צבעים, אבל אתם יכולים לעשות את זה בצבע אחד, מתחילים למזוג של סבון הצבעוני, משכבה לשכבה ממשיכים למזוג בצדדים, ומכסים בלבן את הפס הצבעוני, תסתכלו פס צבעוני, לבן בצד אחד, לבן בצד שני, לבן על הפס, וממשיכים ככה עד מחליטים שדי ומספיק עם החלק הצבעוני, כמו אצלי יש את הפרח, יש את הגבעול, ועל הגבעול יש פרח עצמו. אני מנסה לדמות על הכותרת, אני מוזגת לבן בין הוורודים, בשביל שיווצרו ממש עלים כאלה עדינים ויפים. עכשיו לוקחים את הכלי, מכניסים באמצע, ובתנועה אחד מוצאים בצד של הסבון. רק תנועה אחד, לא יותר מדי סיבובים. פה אני פשוט מוסיפה שאריות של סבון הצבעוני מלמעלה. בחיתוך, תסתכלו מה הכוונה היא לסיקרט, לסודי. הנה אתם רואים שנוצר לנו ממש פרח עם העלים בפנים. היא הזו יכולה להיות גם נוצה. אני אוהבת לעשות פרחים, שילוב של ורוד וירוק על הרגל הלבן, זה מאוד יפה. הטכניקה הבאה היא נקראת Scavel Flame Swirl, כלומר סווירל להבה עם צ'ופסטיק. אוקיי, אנחנו צריכים איזושהי מחיצה, צד אחד של הסבון צד לבן, צד שני של הסבון זה צד צבעוני, אני משלבת שוב פעם ירוק וורוד לצורך הדגמה, אתם יכולים לשחק עם איזה צבעים שאתם רוצים, ואני ממלאה לאט לאט צד אחד וצד שני, כדאי לעבוד בתריס בינוני בטכניקה הזאת, מוציאים את המחיצה בעדינות בשביל שהצדדים לא יתערבבו יותר מדי, שוב פעם זה לא חייב להיות מדויק, שוב פעם זה להבה, אני מנקה את הכלי, והנה שוב פעם שיפוד, צ'ופסטיק, עוברים מלמעלה למטה לעומק של כל הסבון, הלוך חזור, לנער, ובבקשה תראו מה אנחנו קיבלנו בחיתוך. החיתוך פה הוא גם כן בזווית טיפה שונה, בגלל הכיוון של הלהבות. הנה תראו איזה יופי, איזה להבות יצאו.
צריך לקחת בחשבון את הכיוון של החיתוך, בשביל לחתוך את הסבון בכיוון הנכון. אצלי הסבון הוא מרובע, אז זה לא כזה משנה, אבל שימו לב שחתיכות מתקבלות ארוכות וגבוהות יותר מהסטנדרטיות, מהמם. וטכניקה הבאה, שאפשר לקרוא לה גם כאן טכניקה, זה קומבינציה של הטכניקות, השילוב ביניהם. כאן למשל אני רוצה לשלב in the pot swirl, סוויר בתוך הכלי, עם שכבה שאני עושה אותה לא חלקה, עם מין קלף כזה של אופים, שחתכתי אותו בגודל נוח. אני עושה שיניים כאלה של סבון, ומוזגת עליהם את הסווירל שהכנתי, הלבן ורוד. האמת הייתי צריכה קצת לחכות בשביל שהשיניים קצת התקשו, קצת מיהרתי, אז זה יתבטא לנו בחיתוך, אנחנו נראה שיניים שהן לא כאלה בולטות. אבל ברמת העיקרון זה נפלא לפי דעתי, לשלב בין הטכניקות וחלק מהסבון לעשות ככה, וחלק שני לעשות אחרת. הנה בבקשה תסתכלו, יצא דווקא מאוד נחמד, יצא לנו כאילו דשא ירוק כזה מלמטה, תסתכלו שאמור להיות יותר עם השיניים, הם נרחקו לי, כי הייתי צריכה לחכות שהם התקשו אחרי שעברתי עם הקלף. אבל הנה בבקשה, יש לנו שכבות, יש לנו לבן ורוד מעורבב, ואני חושבת שזה מאוד יפה. תודה רבה על הצפייה. את ההתחלה של הסרטון בפרק הקודם, בפרק מספר 1. תירשמו לערוץ, תנו לייק, וניפגש בסרטון הבא.